אוקיי, ברוכים הבאים לחלק שלישי של המעבר על גבי הפלואו, שמאפשר לפתוח שיחה עם קובץ PDF כלשהו ב-N8. בחלק הקודם עצרנו כאן כאשר קנפגנו כל מיני צמתים בשביל המרה מטקסט לוקטורים, ועכשיו נותר לנו לקנפג את הצומת הראשי, כן, אלו היו תת צמתים בשביל שהצומת הראשי של הפיינקון ידע לפעול. ועכשיו אנחנו הולכים להתייחס לצומת הראשי של הפיינקון. עכשיו יש לנו חשבון שהוא כבר מחובר, פשוט יצרתי חשבון חינמי, אבל מה שכן, אני עוד לא עשיתי שום דאטאבייס שלשם אנחנו נשמור, אז כאן אנחנו צריכים ליצור את האינדקס הראשון. אינדקס זה בעצם הדאטאבייס, למה קוראים לו אינדקס? כי זה הדרך שלו לאחסן נתונים. אם אתם זוכרים, מי שלא ראה מוזמן לראות את ההסבר שלי, איך בסיס נתונים וקטורי שומר נתונים. בגדול, האינדקס זה אומר פשוט מיקוד, כמו הכתובת, כן? שזה בעצם מסמן את היכולת של הבסיס נתונים כזה לחפש נתונים בתוכו באופן מאוד מהיר, כי זה הולך ובעצם מחפש איזשהו מספר, וזה מאחסן את זה בצורה כזאת שקל מאוד למצוא מספר מסוים, תצוגה הויקטורית, מאשר לחפש לפי תצוגת מקור שזה טקסט. אז יופי, בואו נעשה את זה, נקרא לזה PDF Embeddings, ועכשיו אנחנו נבחר קונפיגורציה שהאינדקס שלנו ידע איך הנתונים שמורים אצלו. אז כאן אנחנו נבחר בדיוק את אותו ה-Text Embedding 3 small, כי זה האלגוריתם שלנו של ההמרה. עם המנוע הזה אנחנו אמרנו את כל הטקסט המקור לווקטורים. מה שכן חשוב, הדיפולט פה של המימד, של הדימנשן 512, מה זה המימד הזה? זה בעצם האורך של הוקטור שלנו. ויש לנו פה אפשרות לבחור בוקטור יותר ארוך, שזה פשוט אומר, המיצג של הטקסט שלנו יהיה יותר מדויק. כן, הכתובת יותר מדויקת. ויאללה, בואו נעשה create index. יופי. עכשיו אנחנו נחבר את הנוט שלנו בתוך ה-N8 לדאטאבייס שיצרנו, לאינדקס שיצרנו הרגע. יש פה אפשרות להזין את ה-ID, אבל יש גם אפשרות לבחור מתוך הרשימה, שהרשימה הזאת כבר תטען באופן אוטומטי מתוך החשבון שיצרנו כאן, שזה מאוד נוח. כאן אנחנו נבחר בבסיס נתונים שיצרנו כרגע, ונראה שסיימנו עם השלב הראשון. פה ניתן לזה chance, execute workflow. למה execute workflow התחיל את זה? כי זה הטריגר שלנו, ונקליק עם execute workflow עם העכבר, זה הטריגר שלנו, וזה מה שזה עושה. עכשיו, נראה שזה סיים. יפה, מיד רואים אותו, אז יופי. אתם רואים, יש לנו פה פיסות מידע שמתוך הקובץ המקורי שלנו, והאורך של כמה יצר? 24, אוקיי. וכאן, הסקור הזה זה בעצם התצוגה הויקטורית שלו, כן? של כל פסקת טקסט, ויש פה עוד כל מיני מידע, כמו לדוגמה מאיזה שורה עד איזה שורה, שבמידע הזה אנחנו נשתמש בהמשך. עכשיו בואו נראה את החלק השני של ה-workflow, שזה בעצם צ'אט עצמו. אז יש לנו ככה, ברגע שיש לנו הודעה מתוך הצ'אט, אנחנו קודם כל שמים את הכמות של צ'אנקים שאותם אנחנו רוצים להביא, המקסימלית, כן? כי יכול להיות שדאטאבייס ימצא לנו פחות, אבל המקסימלי הוא יהיה זה. וכתוב פה 4, אתם יודעים מה? בואו נהיה לארג'ים ונגדיל את זה ל10, ככה שנקבל יותר קונטקסט, אבל לא לשכוח שיותר קונטקסט זה יותר טוקנים למודל. אנחנו צריכים לשאוף למינימום של הקונטקסט, כביכול, שיכול לענות על אותו סוג שאלות שאנחנו מתכוונים לשאול. אם שאלות הן יותר כלליות, כמובן צריך יותר קונטקסט בשביל זה. אבל אם שאלות שאנחנו הולכים לשאול, לצורך אותה מערכת שאנחנו מפתחים, אנחנו יודעים שזה הולכים להיות שאלות מאוד מדויקות שמתייחסים לסעיפים ספציפיים, אז אנחנו נשתדל לציין פה כמה שפחות בשביל לחסוך בכמות הטוקנים שאנחנו שולחים למודל של ה-LLM. יפה. עכשיו, מה חסר פה? אני רואה, סך הכל צריך לטעון את המודל. אנחנו צריכים להפוך את ההודעת צ'אט גם להיות וקטור, כי זה הדרך שאנחנו שולפים משם, נכון? אז גם כאן אנחנו נציין את אותו המודל שאיתו יצרנו את הוקטורים מלכתחילה של הטקסט. אתם יודעים מה? בואו נראה, בואו נפעיל את זה פעם אחת ונראה כבר על דוגמה חיה. אז על מה מדבר המאמר? תרוץ. איפה זה נתקע איפשהו בהמשך, אבל זה לא משנה כרגע, כי רציתי לראות מה מגיע לנו כאן. אז מה שמגיע לנו פה זה 10 אייטמים, זה כמה שביקשנו, של המידע הרלוונטי על אותה הבקשה של על מה מדבר המאמר.
ועכשיו אתם רואים שאת כל 10 אנחנו הפכנו לאיזשהו קונטקסט אחד ארוך, וזה מה שהקוד הזה עושה. הוא עובר על כל האלמנטים שקיבלנו כאן, לוקח משם את ה-page content ששם שמור. יש פה איזשהו מטה-דאטה, נכון? גם עבור כל פסקה ופסקה, אבל מה שמעניין אותנו זה ה-page content, מצרף את זה יחד, מפריד ביניהם שורה חדשה, ושם את כל זה בתוך מחוזת אחת של out, ויוצר ככה משתנה context. הלאה. יש לנו פה נוד חדש, שגם הוא צריך חיבור למודל של ChatGPT, אבל בואו נראה קודם כל מה זה הצומת הזה, מאיזה סוג זה. אז הצומת הוא מסוג Information Extractor, שכשמו הוא אנחנו הולכים להגדיר איזשהו input, וסכמה, פה אני רואה שהוא מגדיר גם את הסכמה שאיתו הוא רוצה לקבל את התשובה, גם איזשהו system prompt, שמה זה הולך לעשות, use the following pieces of context to answer the question at the end. יש פה הוראות איך לענות על השאלה, אבל מה שחשוב שהקונטקסט עכשיו שאנחנו מקבלים הוא הקונטקסט כביכול הרלוונטי לאותה השאלה הספציפית שלנו. אוקיי? שאנחנו גם לוקחים את הקונטקסט, לוקחים את השאלה ומצפים לתשובה. אבל אז עם איזה מודל LLM הולך לעשות, אז אנחנו מגדירים את זה כאן להיות OpenAI. רק בואו ניתן לו מודל יותר חכם ממיני. אני אומר, בואו נעשה נגיד 4 אור. קצת יותר יקר, אבל לא נורא. ובואו נריץ את זה שוב. הרצאה מחדש. יופי, אנחנו כרגע לא רואים את התשובה כאן, אבל כבר בלוגים נוכל לראות מה הצומת הזה מחזיר לנו. אז הנה כתוב פה, המאמר מדבר על חלוקת יישובים ואזורים בישראל ועל הנחיות ופיקוח במצבי חירום. אוקיי, די קרוב, נראה לי זה. כל אמצעי התראה וסיום. עכשיו, למה אנחנו לא רואים? בואו נעבור את זה עד הסוף. Compose citation, זה הקוד שאמור כביכול לתת לנו גם את הציטוטים מתוך הקובץ, מאיפה המידע מגיע. כן, זה תכל'ס זה נחמד לראות איפה אני יכול למצוא את התשובה הזו במקור. ואם אתם זוכרים, פה ביקשנו לציין את צ'אנקים, כן, הציטיישן. ואז פה אנחנו מבקשים במבנה של התשובה לתת לנו את המערך של המספרים של הציטוטים 0, 1, 2, מאיפה התשובה נלקחה, על מה ה-LLM שלנו, של OpenAI, הסתמך, כאשר הוא בנה לנו תשובה עבור השאילתה הספציפית הזאת. וזה אנחנו מקבלים בתוך המערך של הציטיישן. אתם רואים שמתוך 10 הפסקאות שהוא קיבל, הוא התייחס לפסקה מספר 0, פסקה מספר 5 ולפסקה מספר 8. ואחרי זה, מתוך הפסקאות האלה, אנחנו בטח נרצה לקחת את המטה-דאטה, איפה הפסקאות האלה מופיעות בתוך הקובץ המקורי, ככה שבתשובה נוכל לראות גם את התשובה ש-LLM הילל לנו, ג'נרט, וגם את המקור, איפה אנחנו נוכל לראות את זה אחר כך לצורך העניין. מה שכן, זה לא מדפיס את זה כרגע, ונראה שהשגיאה היא נופלת איפשהו כאן. בואו נראה, קצת קשה לראות מה שקורה פה. אוקיי, אז קודם כל סתדרתי את זה קצת, שיהיה יותר ברור מה קורה כאן. והיו פה כמה טעויות, ובין היתר אנחנו רואים שזה ניגש לאובייקט סיטיישנס מיד אחרי JSON שאנחנו מקבלים בסטפ הקודם, כאשר בעצם הסיטיישנס נמצאים תחת אובייקט של האוטפוט. שוב, זה workflow שפשוט הורדתי מתוך האתר של ה-N8N, אז אני לא יודע אם באמת בודקים שם עד כמה זה עובד, יכול להיות שפשוט מעלים ולא בודקים, אבל בשביל זה אנחנו כאן, ועכשיו אנחנו רואים את השם של הקובץ, באיזה שורות זה נמצא, ועכשיו ב-Generate Response, וגם פה אנחנו רואים שזה מחפש לתשובה מתוך הסטפ הקודם, שזה Compositations, אבל זה לא נמצא שם. בואו נראה למה, כי זה לא מכיל את השדה הזה. אוקיי? אז בואו גם נכיל אותו עכשיו, ונקרא לו פשוט answer. אוקיי, אז עכשיו זה אמור להיות בסדר. בואו נעשה שוב. ננסה, אוקיי, מחפש, שולף מעבד, ויפה, הנה, קיבלנו את זה. ואלה המקורות שהתשובה הזאת היא הייתה בנויה מהם. רק מה שאני לא אוהב שזה מחובר יחד, אז בואו נעשה פה כמה שורות של ההפרדה. 2 שורות. אז ניתן נגיד עוד שאלה. מה עליי לעשות אם אני נמצא בתוך תחבורה ציבורית בזמן אני יודע שכתבתי את זה לא נכון פעם שעברה, ככה נכון? בזמן ההזקה. יפה, אם אתה במהלך התחנה לך לפעול לפי ההנחיות הבאות, באוטובוס בין-עירוני, על הנהג לעצור בצד הדרך, לפתוח את הדלת. יפה, אז נראה שכל המידע הוא לא ממציא, הוא לוקח את זה מתוך הקונטקסט, וכאן אנחנו יכולים לראות ולבדוק את זה.
אז בואו נבדוק את זה רגע. באוטובוס בין עירוניים ובהסעות תלמידים על הנהג לעצור בצד הדרך ולפתוח את הדלתות. אוקיי, אני אלך לקובץ שלי. הנה מצאתי פה לפי פשוט חיפוש רגיל, אוטובוס עירוניים בקבלת התראה לנהגים לעצור בצד הדרך לפתוח את הדלתות. יפה מאוד. אז זה נראה שזה עובד. מצוין. אני חושב שנסיים את הסדרה הזאת כאן. אני מקווה שנוכל לעשות עוד מעברים כאלה. תגידו אם אתם אוהבים את הפורמט. שאלות אם יש חופשי, אתם יכולים לשאול בתוך הקומנטים. תעשו סובסקרייב. תשתפו לחברים, למי שזה יכול להיות רלוונטי לו. שוב, אני עוד לא יוטיובר מקצועי, אני רק מתחיל. אז כמובן יש פה עוד אילוצים של פרודקשן, גם שלי בתור מנחה. אבל אני מקווה שככל שיעשה את זה יותר, זה ילך וישתפר. תודה רבה לכולם ונתראה.